It's a great birthday present. Really, this day or half a day, right? Because we still have another half for our other duties. Uh, it was a great pleasure to listen to my students, to listen to you who came to greet me. Uh, I need to apologize. I will start in English, but I will switch into Hebrew because when I get emotional, it is in Hebrew, okay? Uh, and I do get emotional tonight. Today is uh, May 5th, and my real birthday is May 13th. But after today, I decided to switch. So, uh, since uh, from this year and on, I'm going to celebrate my birthday on May 5th. And I found five good reasons to do it. One is today. Actually, it's pretty balanced, as Ruti said. I celebrated half my life birthday on May 13th. Now the other half will be May 5, and it, since I'm going to remember today, it's a good sign. Also, uh, Omri, one of my students, reminded me that my uh, paper in science. Was on May 5th, exactly seven years ago. This is the paper on the environmental monitoring uh, with wireless communication. So it's another reason. And uh, you see, I'm, I'm getting emotional, so I keep forgetting. There is another good reason, which is not as happy. Uh, some of you may know, and Ruti mentioned my father, or dead. He passed away 12 years ago on May 13th. אז בעצם זה גדול קונטרדיקציה לצליח את ההגשת על ההגשת שלום, אז אם אני אשאיר את ההגשת שלי ל-5, זו תחזור הקונטרדיקציה. אז יש כמה רבות, יכול להיות שאני יכול לבחור יותר אבל תודה לך על מזה שזה יקרה. המשמעות היא שאות שלי יעל יעשו את ההגשת שלום בני 9, אה, זו הזדמנה הראשונה. בעצם אני האחרונה, כי האנשים שלי נועם I uh, was born on, on uh, April 29th and then Yael on uh, May 9th and when it comes to May 13th, they are fed up with birthday parties. So now, Yael, you're going to be the last. So this is the fourth reason, uh, so it is done. Um, I really want to thank uh, Louis and Lang for being here with uh, all my students and my friends and the people who were כפי שאני שמחה לעבוד פה ויש לך מיני גנרצות לפני המשפטים הזה, איזה אנשים קמו קודם וחזרו, איזה אנשים קמו קודם וחלק מהקודם פה ואם אתם לא מבינים אני אסביר לעברית יש לך איזה בוי-פי שיש פה כדי שאתם יכולים לעבוד אימיילים האלה שעמדו מאחורי הערב המרגש הזה ובעיקר עמי, ג'וזף, איציק קראו לזה שלושה דורות של עיבוד אותו סטטיסטי למרות שאנחנו מדברים היום על דור ראשון ושני ושלישי ורביעי בתקשורת ולמרות שלואי דיבר על דורות אצלו עדיין המילה דור מתקשרת למשפחה וזה רק עכברים ובאמת הכוונה של, של, של המארגנים בבחירת השם הייתה לדבר על דורות אה, מקצועיים, דורות בעבודה, ואנחנו באקדמיה יודעים שהסטודנטים שלנו הם דור שני, והסטודנטים שלהם הם דור שלישי, ובאמת כאן היום הציגו לפנינו, בעיקר בפוסטרים ובהרצאות, הצאצאים שלי, ויש הרבה דמיון בין משפחה מקצועית למשפחה פרטית אבל יש גם שוני ששאני, ההתרגשות לא תבלבל אותי אז כתבתי אז אמרתי שהשימוש במונח דור מרמז על משפחה ואכן לקשרי מנחה מונחה יש לא מעט מאפיינים משפחתיים כמו במשפחה במהלך הלימודים המנחה הוא הפטרון הוא יודע יותר הוא קובע הוא מדריך הוא מכוון הוא מחנך המונחה תלוי לחלוטין במנחה כמו ילד בהורה כמו במשפחה המנחה רוצה את טובת המונחה וחושב שהוא יודע מה טוב בשבילו כמו במשפחה המנחה צריך לדעת מתי לשחרר ולתת למונחה לפרוס כנפיים כמו במשפחה המנחה דואג למונחים וממשיך לסייע ולתמוך גם לאחר שבגרו ופרסו כנפיים ובלא מעט מהמקרים פתחו קריירה העולה על זו של המנחה אתם יודעים יש הרבה שאומרים שאנחנו עומדים על כתפי ענקים והולך ופוחת הדור מהניסיון שלי וגם אחרי מה ששמעתי היום זה להפך כמו שדור הילדים גבוה מדור הוריהם והילדים שלי מוכיחים את זה גם דור הסטודנטים שלנו הם יותר טובים מאיתנו יוסי אני מקווה שזה לא פוגע באף אחד כן <laughs> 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 כמו במשפחה המונחים דואגים למנחים כשהם מזדקנים הנה כשהוא מגיע לגיל 60 עושים לו יום הולדת אבל ההבדל הבולט בין משפחה אקדמית למשפחה ביולוגית היא הבחירה משפחה לא בוחרים זה נכון למשפחה ביולוגית משפחה אקדמית בהחלט כן הבחירה היא הדדית כל אחד ואחת מהסטודנטים שהנחיתי עברו תהליך דומה של בחינה הדדית הם בחנו אותי ואני אותם קודם כל יש בחינה מקדמית המנחה בוחן את הסטודנט על פי קורות חייו, גיליון ציונה וכו', הסטודנט בוחן את המנחה על פי תחום המחקר, אולי על פי היכרות מוקדמת כמרצה, על פי שימו ותדמיתו, אבל לאחר הסינון הראשוני ההדדי מגיע המבחן האמיתי, הדייט שהוא בעצם לא בליינדט, בו נבחרת שאלת הכימיה גם כשמלמדים הנדסת חשמל. מעניין מה היה קורה במשפחה ביולוגית אם היה בהם תהליך בחירה דומה. אני לא יודעת מה לגביכם, אבל אני בהחלט הייתי בוחרת בילדיי. שוב, אני מקווה שזה לא פוגע באף אחד. לגבי ההורים, אם הילדים היו בוחרים בהורים, זה לא בטוח. כמה סטודנטים כל חבר סגל צריך להנחות? אני זוכרת שבטקס חלוקת תארי הדוקטור של הדוקטורנט הראשון שגמר בהנחייתי, הרקטור דאז, פרופסור דן אמיר, טען שכל אחד מאיתנו, חברי וחברות הסגל, צריך להנחות שני דוקטורנטים. אחד שיחליף אותו ועוד אחד לרידונדנסי. אולי זה נכון במתמטיקה, אולי זה היה נכון לפני עשרים שנה, היום בתחומים כמו שלנו זה בהחלט לא המצב, גם האינדיקציות התקציביות שמגיעות מות"ת אומרים תנחו יותר דוקטורנטים. לפי הספירה שלי למדו אצלי עד היום, גם סיימו בהנחייתי משהו כמו, או עדיין לומדים, 85 מסטרנטים ודוקטורנטים. הדוקטורנטים, אני אקרא כי זו רשימה יותר קצרה, הראשון היה מוטי פריש שסיים ב-92, לדעתי לא הצלחנו למצוא אותו, נכון? אז הוא הסטודנט היחידי שלי שהיה מבוגר ממני, אני הרגשתי הרבה יראת כבוד להדריך סטודנט שהוא מבוגר ממני ומנוסה ממני, אבל המאמר איתו בכל אופן מצוטט יפה. אחר כך היה ג'וזף טבריקיאן שנמצא כאן והיום הוא פרופסור באוניברסיטת בן גוריון, אחר כך היה לי סטודנט נדב בצור שהיה מפמ"ר במשרד החינוך ועסק בהוראת טכנולוגיה אז הוא בא מהכיוון השני אחר כך ערן, ערן פישלר שהיום הוא עושה חייל אחרי שהוא עשה דוקטורט אצלי ופוסט דוקטורט בפרינסטון היום הוא עושה חייל בוול סטריט הוא עבר לעולם לש... <laughs> <laughs> הפייננסים שם מסתבר יש גם סיגנל פרוססים יונתן פרידמן שהיה איתנו היום עובד בתעשייה איציק ברגל שראינו אותו כאן באוניברסיטת בר אילן דידי דוד פרימור שנתן הרצאה מרתקת על סרן שמייצג אותנו בצבא ההגנה לישראל לב שמאלר בתעשייה גם הוא ארתום זינוביץ' כרגע בפוסט דוקטורט בחו"ל ויאיר נועם בסטנפורד בפוסט דוקטורט ודנה להט זה עתה לפני שבוע יצא לפוסט דוקטורט לגרנובל, ויש שלושה שעדיין לא סיימו ניר ניסנזון שהוא כאן נועם דוד שבביקור בקולומביה לכבוד הפוסט דוקטורט שהוא יתחיל שם עוד מעט ויונתן אוסטרומיצקי שהוא כאן והוא בנימין שבחבורה, הוא יישאר. בנוסף ל-14 אלה, יש עוד 15 בוגרי מאסטר מחקרי, שגמרו בהנחייתי והמשיכו אחר כך לדוקטורט. בדרך כלל, הסטודנטים שגומרים אצלי מאסטר, אני ממליצה לא להמשיך אצלי לדוקטורט, בשביל להרוויח דייברסיטי. אנחנו בסטטיסטיקל סיגנל פרוססינג יודעים כמה דייברסיטי זה חשוב. Uh, אז uh, יש איתי אביטל שלא ראיתי אותו כאן שעשה דוקטורט בארצות הברית ונועם אופיר שכרגע בקולומביה גומר דוקטורט ורונית בוסטן שהיא כאן וגמרה דוקטורט בטכניון ודורון בלאד שעשה דוקטורט במישיגן אצל אל הירו וגם הוא היום עושה חייל בתעשיית הכסף אז יש שם הרבה סיגנל פרוססינג וסמדר גפן שעשתה דוקטורט בארצות הברית והיא היום שם ורון דבורה שראינו אותו כאן היום שהוא חבר סגל ב... בן גוריון, רון עשה את הדוקטורט בקורנל, ועמי ויזל שעשה דוקטורט בטכניון, והיום הוא כאן איתנו, בני זיידל שגם הוא עשה דוקטורט בטכניון, בני לא ראיתי המון שנים אבל הערב ראיתי אותו ושמחתי לפגוש אותו, ואמיר לאופר שגמר אצלי מאסטר ועשה דוקטורט בארצות הברית, ושי מימון שעשה אצלי מאסטר וגמר דוקטורט בארצות הברית ב-MIT והוא עדיין שם, ושלום צרויה שראיתי אותו כאן, ואילן ראובן שדיברו היום על החסם ראובן מסר זה הראובן הזה ורביב רייך שהיום חבר סגל באוניברסיטה בארצות הברית באריזונה וחנן שטיינגרד שגומר דוקטורט באוניברסיטה העברית ואילן שרפר שראיתי אותו כאן שגם הוא עשה דוקטורט במישיגן אחרי מאסטר אצלי אז כאמור חמישה מהם מכהנים כחברי סגל באוניברסיטאות בארץ ובעולם בשנה הבאה יהיו שישה יאיר נועם מסטנפורד חוזר וקיבל משרה באוניברסיטה בארץ אצל חלק מאלה שמכהנים כחברי סגל כבר סיימו דוקטורנטים וזה הדור השלישי חלקם הציגו כאן הערב ולפחות אחד מהם בשנה הבא הצטרף לסגל האקדמי באחת האוניברסיטאות בארץ כך שבאמת זה כמו אבן שזורקים במים והעיגולים יוצאים נכדים ביולוגיים עדיין אין לי יש לי ממוצאים שניהם כאן קרן קרן, בואי בואי, את רוצה לבוא איתי לבמה? זה הנכדה המאומצת ודור שם אבל נכדים האקדמיים זה נחמד מאוד, אמנם אי אפשר ללכת איתם לים או לגן שעשועים, אבל הסיפוק דומה. <laughs> חברים וחברות יקרים, נאמר עלינו אנשי ונשות האקדמיה שיותר משאנחנו נבחנים בעבודותינו אנחנו נבחנים בהישגי הסטודנטים שלנו. ואני בורכתי בסטודנטים מעולים, חכמים, סקרנים, מוכשרים נהניתי לעבוד איתכם, איתם, ואני מתבשמת בהישגיהם. אני לא ארחיב את הדיבור על תחום המחקר שבחרנו בו. הסטטיסטיקל סיגנל פרוססינג זה כלי מעניין, זה כלי מרתק, זה כלי בעל ערך באפליקציות טכנולוגיות ומדעיות, אבל כשאני מסתכלת על ה-30 שנים שלי בסטטיסטיקל סיגנל פרוססינג, אני כן רואה איזשהו מין קו הפרדה. במילניום הקודם, זה נחמד להגיד במילניום הקודם, עיקר העבודות שלי והסטודנטים שעבדו אצלי אז היו בתחומים טכנולוגיים, בסונאר, בתקשורת, כל מיני אפליקציות טכנולוגיות. במילניום הנוכחי, משנת 2000 ואילך, הרבה מאוד מהעבודות שלנו מתמקדות דווקא באפליקציות המדעיות. החל מעבודה שדידי הציג היום בסרן, דרך העבודות שציינה רותי, שאנחנו עושים היום ב-Environmental Monitoring. כבר לא טכנולוגיה פרופר, אבל אני יכולה להגיד שזה לא רק מה שקרה אצלי בקריירה שלי ובסטודנטים שלי, אני חושבת שבכלל היום הקשר בין המדע לטכנולוגיה נהיה דו-סטרי. זה לא רק שהמדע משרת את הטכנולוגיה, היום הטכנולוגיה משרת את המדע גם ככלי, אבל גם כאמצעי מדידה אופורטיוניסטי, כמו בדוגמה שאנחנו צוויינים. אז זהו, מה שנשאר לי כרגע זה השלב האחרון של התודות, ואני באמת רוצה להודות מכל הלב למארגנים, לג'וזף, לעמי, לאיציק, למרצים ולמציגי הפוסטרים, לאוניברסיטה הפתוחה שנתנה לנו בית וארגון ובעיקר לדפנה שעזבה בחמש אבל רוחה איתנו, לרכזים שעוזרים בכל מקום, האוניברסיטה הפתוחה מתקתקת כנסים שזה יוצא מן הכלל. אני רוצה לברך להודות למברכים, לתמי הרמן שפתחה את הערב, ליוסי ורותי שאמרו דברים מאוד מרגשים, תודה רבה לכם, לאורחים, למשתתים וכמובן למשפחה שלי אז התגנבו הנה עומרי, שלושת ילדיי הביולוגיים, ילדיי המואמצים והנכדים Uh, תודה רבה, להתראות uh, בחגיגות השמונים, אני מוותרת לכם על השבעים, ואנחנו נחגוג Five Generation of statistical signal processing עוד 20 שנה, ואולי עד אז יהיו לי גם נכדים ביולוגיים. תודה רבה וערב טוב.